ביקש שאני אקריא את הגב. אז אני אקריא את הגב, תמיד. פנית מקום. דמות בדיונית שרוצה לנקום בסופר שהכניס אותה להיריון והדביק אותה בארץ. יוצר שנפטר מניתוח פשוט מספר ציבור חייו ואהבתו לרקדנית שרצתה להיות משוררת. פילוסוף יווני שמצייץ בטוויטר. כותב ישראלי מתוסכל בברלין שלאחר האפוקליפסה מגלה את גיבור ספרו הקודם יושב לידו בבר. סופר מזדקן מוכר את נשמתו לשטן. דמויות אלו ועוד רבות אחרות ממלאות דפי הקובץ הסיפורים הראשון של המשורר מתי שמואל. כולן מפרסמות בשולב של עולם הספרות, מתדפקות על דלתו, מבקשות במפגע להתקבל, להיאהב, להיראות, על אף ועל כל פגמיהן. אהבה ומוות, זהות ואלימות, גלות ושיבה מתערבלים ללא הרף בסיפורים אלו, המוכלסים ביצורי בעתה, בכפילים, בתאומים, בחילופי זהויות ובמדברים ובמצבי תודעה משתנים. בלשון היברידית, יצור כלאיים של פרוזה משולחת ושל פיוט מלוטש, שמואל קולט ממעניו במבוך מראות תודעתי של גותיקה פוסט-מודרנית, ארס פואטיקה מסוייתת ורומנטיקה, שקשה להתנגד לו ולהישאר אדישים מצטמא וסבורים. אני רק רוצה להגיד על היצורי בעתה האלה, שכשקראתי בפעם הראשונה את הטקסטים, כתבתי למטי, קראתי את הטקסטים וכתבתי את המייל הראשון, אמרתי למטי, אני חולמת על הספר שלך כבר שלושה ימים, זה לא כל כך נעים. כן, יש שם בהחלט יצורי בעתה, וזה ממש סיפורים גותיים, סיפורי מה, ויצירה מאוד בעיניי קוהרנטית, שכל הסיפורים המתכתבים אחד עם השני, משהו מאוד בשל, מאוד בוגר, ואני מאוד אוהבת גם את מתי וגם את הספר. תודה, מתי, על ההזדמנות הזאת.